עולם הקוסמטיקה מלא במיתוסים ואמונות שגויות שגורמים לנו לקנות מוצרים שאנחנו לא צריכים, או לטפח את האור בצורה שלא נכונה לנו. והמחיר, אור פחות יפה במקרה הטוב, ולעיתים גם נזקים של ממש. אז בואו ננפץ כמה מיתוסים בפינת מדע אור עם דוקטור רונית שגב, חוקרת אור, מנכ"לית ובעלי ביופור. רונית, בואי נשחק פינג פונג של טיפוח, אנחנו יורים ואת מנפצת. מוכנה? מוכנה? מיתוס ראשון, עור שמן לא צריך לחות. אז גם העור השמן זקוק ללחות. עור יכול להיות שמן וחסר לחות. הלחות של העור צריכים להבין שהיא גם מאוד חשובה לבריאות שלו. חוסר לחות עלול לגרום לעור לייצר יותר שומן כמנגנון פיצוי, וגם להגביר נטייה לפצעונים. עוד בעיות שיכולות להתעורר בעור חסר לחות, לא חשוב אם הוא שמן או יבש או נורמלי, זה חספוס, זה גירות, זה אובדן ברק, זה פגיעה במחסום האפידרמלי, פגיעה במערכת החיסון ואז התפתחות של יותר זיהומים. מיתוס שני, קרם הגנה דרוש רק בקיץ. אז קרינת UV, שהיא הקרינה המסוכנת, היא חודרת גם מבעד לעננים והיא קיימת כל השנה. היא גורמת לא רק לכוויות, היא גורמת גם לפיגמנטציה, להזדקנות מוקדמת של העור וסיכון יותר מוגבר לגידולי עור, אז בפרט בארצנו, כל השנה מקדם הגנה. מיתוס שלישי, צריך להחליף מוצרים לעתים קרובות כדי שהעור לא יתרגל. העור לא מתרגל למוצר. לפעמים, הרבה פעמים, תכונות העור משתנות והצרכים שלו, ואז יהיה באמת נכון להתאים כל פעם מוצר אחר, אבל זה לצורכי העור הנוכחיים. יש כמה מרכיבים שמשפיעים על קולטנים, שאולי כדאי לגוון ולהחליף מדי פעם בייעוץ עם הקוסמטיקאית. מדובר על רטינול או פפטידים ביומימטיים, אבל אין כזה משפט גורף שהעור מתרגל למוצרים. מיתוס נוסף, שוקולד לא קשור לאקנה. אז האמת היא שבשנים האחרונות התרבו המחקרים שמוכיחים אחרת. שתזונה שעשירה בממתקים ופחמימות ריקות ותוצרי חלב, וגם שוקולד, שהוא בעצם שלושת הדברים, כל אלה יכולים להחמיר אקנה. זה אומנם יכול להשפיע שונה על אנשים שונים, בגלל שוני גנטי, אבל הקשר הזה כבר הוכח מדעית. ולמיתוס הבא, אם המוצר מגרה, סימן שהוא עובד. אז לפעמים באמת מוצרים ביתיים לקילוף, הם יכולים, אם הם פעילים ומחדשים, הם יכולים לגרות, אבל הם יכולים גם שלא לגרות ועדיין להיות פעילים. תחושת גירוי זה מאוד אינדיבידואלי, זה יכול לנבוע מהרבה דברים, מרגישות שהיא נטייה גנטית, אם אנחנו בסטרס או העור בסטרס, שימוש לא נכון במוצרים, ולפעמים המוצר מגרה מישהו אינדיבידואלית בגלל מרכיבים מאוד תמימים ורגילים שיש בו, אבל אותו אדם רגיש אליהם, אז אין קשר בין גירוי לבין פעילות. זה נכון שמים חמים פותחים את הנקבוביות? אז מים חמים לא פותחים נקבוביות, ומים קרים לא סוגרים נקבוביות, זה לא נפתח ונסגר. מים חמים יכולים אולי להרחיב כלי דם, ומים קרים מקבצים כלי דם. אם באמת רצינו ויזואלית להיראות עם נקבוביות פחות פעורות, אנחנו צריכים לאמץ מוצר מקלף ביתי עם חומצות הידרוקסי, שבשימוש מתמשך ועקבי יכול באמת לצמצם קצת את הקוטר של הנקבוביות ונראה יותר יפה. מוצר טבעי לא יכול להזיק, זה נכון? אז מוצרים טבעיים ועוד איך יכולים להזיק ולגרום לגירוי ולאלרגיות. בואו נזכור שהנפט הוא טבעי והרס נחשים הוא טבעי. למעשה רוב הרעלים מהמקור שלהם זה מהטבע, וגם נזכור את האלרגיות שמופיעות עם פריחת האביב הטבעית. ומהצד השני, הרבה מרכיבים סינתטיים, כלומר שעושים במעבדה והם לא טבעיים, הם מרפאים לנו את העור או משתמשים בתרופות, מבלי לגרום שום תופעת לוואי. אומרים שמי פנים על בסיס אלכוהול עוזרים לעור שמן. אלכוהול עלול לייבש את העור ולגרום לעור השמן דווקא לייצר עוד שומן כפיצוי. נכון שיש לו אפקט זמני שבעלי העור השמן אוהבים. האלכוהול ממוסס את המעטה השומני, ואחרי שמשתמשים אז הברק השומני עובר, אבל זה זמני וזה עובר, והעור ממשיך לייצר חלב באותו קצב שהוא ייצר חלב קודם. ואם אנחנו באמת רוצים ללמד את העור להפריש פחות חלב, אז אנחנו צריכים לחפש במוצרי קוסמטיקה מרכיבים שמלמדים את העור מחדש, כמו רטינול וכמו חומצה אזלאית וסולפור ואבץ. ומיתוס אחרון, מותגים יוקרתיים של קרמים תמיד ייתנו לנו תוצאה טובה יותר. אז המחיר הוא לא אינדיקציה לאיכות הקרם או המוצר הקוסמטי, מחיר זה החלטה שיווקית של חברה, שהיא קשורה למיתוג ולא רושם שהחברה רוצה להשאיר אצל הצרכן. מה שחשוב להבין זה מה המרכיבים הפעילים, ובעיקר חשוב לקבל התאמה אישית של מוצר לעור שלנו, אחרי אבחון עור מעמיק אצל הקוסמטיקאית. דוקטור רונית שגב, היה מעניין מאוד, אנחנו מחכים לפעם הבאה שנתראה בפינת מדעו, תודה רבה. ותודה לכם.